שלום לכולם. יש לנו מסר מדניאל, שהוא בעצם משנת תשע"ו, שזה 2015, שזה היה לפני כמה שנים, שהוא בעצם התחיל לדבר על כוכב השביט, פלנט איקס. זה מסר מאוד מעניין וחשוב, ומתאים מאוד לחזור עליו שוב בגלל הזמנים של היום. אנחנו רוצים להדגיש שאם תהיה בעתיד מלחמת העולם השלישית, זה לא יהרוס את כל העולם, כי רק השם יתברך יכול להרוס את העולם. לאף אחד אין רשות לעשות זאת. המטרה שמלחמת העולם השלישית תהיה להוביל את האנושות לממשלה עולמית אחת. מובא בזוהר הקדוש על כוכב השביט שעתיד הקדוש ברוך הוא להיפרע מאומות העולם. ובכן, בכל מקרה, הנה המסר בעזרת השם. אוקיי, אבא, יש לי מסר מאוד מאוד חשוב, אולי המסר הכי חשוב שאני העברתי אי פעם. אני קצת מתרגש, אבא, כי אני רוצה להגיד את זה נכון. שיבינו לקראת מה אנחנו הולכים, שיבינו שהעיקר זה ביטחון בהשם ולא לפחד, יש לנו רק ביטחון בהשם. ולפני שאני אתחיל לספר, גם אני רוצה לומר שכל מיני מומחים מצאו שעומד להיות, זה מהקדוש ברוך הוא, ואם זה הכל מהקדוש ברוך הוא, זה סימן שאין לנו מה לפחד, כי הקדוש ברוך הוא עושה הכל רק לטובתנו, לטובת עם ישראל. ולא רק זה, הוא לא יגרום לנו להיעלם מהעולם הזה. הוא ברא אותנו והוא יציל כל נשמה יהודית, ואסור לפחד, ממש אסור לפחד. מה שאני אומר זה לא קל, אבל לא לשכוח. כל נשמה יהודית, ולא משנה כמה שהיא רחוקה מהאמת, תנצל. כל דבר כרגע שהמומחים אומרים שעומד להיות, זה כתוב כבר בתהילים, בזוהר הקדוש, בעמוס, בנביאים ובכל מיני מקומות. לפני בערך 50 שנה, הוא מדבר מאז 2015, אז שוב, המסר הזה משנת 2015, וכך אומר דניאל. לפני בערך 50 שנה, היה מאמר בעיתון חודשי, עיתון מכובד ויוקרתי של המדע על פלנט איקס, הידוע גם בשם ניבירו. גילו כי לפי הנתונים, הכוכב הזה עומד להתקרב ולעבור מאוד קרוב לכדור הארץ. אבל זה לא יהיה מיד. ייקח בערך 50 שנה. ולא ידעו בדיוק את הזמן המדויק. עכשיו, אנחנו הגענו לזמן שלנו. עכשיו, בזמנים שלנו, הרשאים לקחו את הידיעה הזאת, עשו הרבה בדיקות, הוותיקן בשיתוף פעולה עם נאסא, עשו שותפות מעניינת של הרשאים של סדר העולם חדש. הם בנו את הטלסקופ הכי משוכלל בעולם, עם עדשות בקוטר של 8 מטר. ההכנות לבניית הטלסקופ החלו לפני כ-30 שנה, וקראו לטלסקופ הזה לוציפר, שזה השם של השטן, אתם מבינים מה אומר פה? הם בנו טלסקופ כדי לעקוב אחרי הכוכב הזה, וקראו לטלסקופ הזה בשם לוסיפר, שזה שם של השטן. המטרה של הרשאים היא להיפטר מ-90% של בני האדם בעולם. אבל עוד אז, לפני כ-30 שנה, הם התחילו להכין את המקומות ששם הם יוכלו להציל את עצמם, ואחר כך לצאת ולהמשיך את החיים שלהם. ככה זה תכנו, זה התכנון שלהם, זה מה שהם תכננו. מאז הם התחילו כבר לבנות בונקרים ענקיים מתחת לכל ארצות הברית, עם כבישים ומסעיות ענקיות וטריילרים. הם יכולים לנסוע שם, הם יכולים להביא ציוד, אוכל, מה שהם צריכים. ויש בכל ארצות הברית מרכזים כאלו. וזה מקום שהם יכולים להיכנס לשם ולחיות שם כמה שנים, לאכול פיצה, יש שם בריכות שחייה, לראות סרטונים, ליהנות מהחיים, כאשר בחוץ כל העולם סובל. ארצות הברית עזרה לרוסיה לבנות בונקרים, ובסין לקחו הר שלם ועשו שם בונקר אחד גדול, ענק אחד גדול. ויש להם שם שוב מטוסים, אוניות מלחמה, וכל מה שצריך למלחמה גדולה ואמיתית. וגם באירופה ובכל העולם הם מתכוננים לזה. וגם למקומות האלה הם יוכלו להיכנס, אבל מי ייכנס? רק האליטה, לא כולם. רק האליטה ואלה שמומחים שצריכים לעשות כל מיני עבודות טכניות יכולים להיכנס לשם. וחוץ מאלה, אף אחד אחר לא יוכל להיכנס. יש גם כמה עשירים שיודעים מזה,
אבל הם חלק של הסדר עולמי חדש, וגם הם בנו לעצמם בונקרים עמוקים, מאוד עמוקים בתוך האדמה, וזה לא פשוט. כבר בשנת 2005 הם העבירו את האנשים שהם צריכים לעשות כל מיני עבודות במקומות האלה, ויראו להם איפה הכניסות לבונקרים האלה. הם לא יודעים בדיוק מתי זה יקרה, מתי הכוכב יעבור את הארץ, אבל הם התחילו להתארגן. ארגונים גדולים עברו מאיפה שהיו ליד החוף ליבשת, למרכז היבשת בארצות הברית. הם העבירו את כל הארגונים הגדולים למרכז של ארצות הברית, וגם את הפדרל ריזרב וכל הצבא האמריקאי. הם כבר עזבו את כל המקומות הרגילים שלהם והתיישבו ליד המרכז, ולא רחוק מכל הבונקרים, כי באמת אף אחד לא יודע במדויק מתי זה יגיע, לא הם וגם לא אנחנו. עכשיו, מה שעומד להיות לפי החישובים, הניברו הזה צריך לבוא במהירות מאוד גבוהה, גודלו פי כמה מגודלו של כדור הארץ, ומאחוריו יש זנב ארוך מאוד, כמו מיליוני קילומטרים של מטאורים בכל מיני גדלים שונים. בזמן הקצר הזה שהוא יעבור אותנו, זה יעשה הרבה נזק, אבל הוא יעבור לידינו, ובעזרת השם הוא לא יתנגש איתנו. וזה יגרום לנו לחושך בדיוק כמו שכתוב, חשך השמש בצאתו וירח לו יגיע אורו. זה כתוב בישעיה י' ג' פסוק י'. וכאשר זה יעבור אותנו, זה יגרום לכמו שכתוב בתהילים מ' ו', הימים יתרוקנו. כל העולם ישתנה, רוב ארצות הברית תהיה מתחת למים, ואיפה שיש שם הים תהיה יבשה, ואיפה שהייתה יבשה יהיה ים. יש מפה אשר חיל הים האמריקאי הכין לפני מספר שנים שמראה איך ארצות הברית תיראה אחרי כל מה שקורה. העיר ניו יורק כבר לא תהיה, רוב פלורידה לא תהיה, הרבה ארצות לא תהיינה כבר. רוב החוף המזרחי ייעלם, כולל וושינגטון די-סי, ומטקסס ועוד ארצות יישאר חלק. ליד החופים יהיה ממש אסון. בצד השני, בחוף המערבי, החוף כבר לא יהיה בכלל. לוס אנג'לס, סן פרנסיסקו וכולי, עד לצפון אמריקה כבר לא יהיו. המיסיסיפי יתפוס שטח מאוד גדול, וזה כבר יהיה עולם אחר. וחוץ מזה, חוץ מכל זה, ירדו מטאורים על כולם. יש מיליוני מטאורים שנסחבים אחרי הכוכב הזה, וחלק גדול יגיע אלינו. והמטאורים האלו מאוד כבדים ומאוד חמים, ופשוט זה לא יהיה פשוט. וזה לא יהיה פשוט. ולא יהיה חשמל, ולא יהיה מים נקיים, ולא יהיה אוכל. יהיה מצב מאוד קשה. אבל אנחנו בארץ ישראל נהיה כמו בתיבת נוח. והרשעים לא רוצים שנדע מזה. הם מחזיקים את זה בסוד. כי אם נדע מזה, אז מי יודע מה אנשים מסוגלים לעשות? מהפכות. אתם מבינים? בגלל זה מסתירים את זה. כי יודעים שאם אנשים ידעו מזה, אז יהיה ממש בלגן. ולכן הם רוצים להיכנס בשקט לתוך הבונקרים. בלי הרבה בלגן. אז אין לנו מה לפחד, כי בארץ ישראל לא יהיה סכנה. לא יהיה סכנה. רק לרשעים, רק לאלה שאין להם נשמות יהודיות. אבל היהודים האמיתיים צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיציל אותם, שהקדוש ברוך הוא ידע שאנחנו מרגישים שאנחנו העם שלו והוא המלך, מלך מלכי המלכים, שזה הקדוש ברוך הוא שלנו. כי הוא הכל יכול, ואין לנו עוד מלבדו. וברגע שאנחנו נרגיש ככה, אז לא אין לנו שום סיבה לפחד. עכשיו, מנסים להגיד שהעניין של הכוכב הזה זה הכל שטויות. כל הזמן מדברים שזה סתם שטויות. וגם הם לא יודעים בדיוק מתי זה יגיע. אבל אני בטוח שהעניין הזה נכון, כי זה כתוב בדיוק בכל מיני מקורות שלנו, וכל תלמיד חכם יכול להראות לכם את זה. אתם יכולים לקרוא את זה לבד בעצמכם ולא לפחד. אומר דניאל, אני מבקש מכל היהודים בחוץ לארץ לקום ולצאת, לעזוב את ארצות הברית, את אירופה וכל העולם חוץ מארץ ישראל, כי כל העולם בעתיד יהיה במצב מסוכן מאוד. נכון שאנחנו לא יודעים מתי זה יקרה, אבל אם זה יקרה, אז אלו יהיו מקומות מאוד מסוכנים להיות בעולם. יש קהילות ענקיות בניו יורק ובניו ג'רזי ובכל האזור הזה של צפון מזרח ארצות הברית, שיקגו, לוס אנג'לס וכו', כדאי שיבואו לכאן ויעלו לארץ ישראל. כי בכל החופים בארצות הברית יהיה פי כמה וכמה הרבה יותר מפחיד
והרבה יותר מסוכן. למה לא לחזור לארץ ישראל? הרי כדאי לחזור לארץ ישראל, כי יש לנו כאן הבטחה שהשם יתברך לא יהרוס את ארץ ישראל. ממשיך ואומר דניאל, בעתיד השם ישחוט את היצר הרע, ואז אנחנו נהיה בני חורין אמיתיים, בלי המלחמה הזאת שיש לנו כל הזמן עם היצר הרע, ונהיה בני חורין. אז לא לפחד, לא לפחד מניבור, ולא לפחד מהרשעים, ולא לפחד מהשטן. אנחנו עם ישראל, בני ישראל. אנחנו הקלה של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו אחד עם הקדוש ברוך הוא. עד כאן המסר של דניאל. אני רוצה להוסיף עוד דבר קטן מבנימין האוטיסט, שגם כן היה בשנת תשע"ו. וכך אומר בנימין. אני אומר לכם, השם הוא היחיד שיכול להרוס את העולם שהוא עצמו ברא, וזה יהיה אסון ענקי. והאסון הזה יהרוס שתי שלישים של העולם. וכך כתוב בזכריה י"ג פסוק ח', והיה בכל הארץ נאום השם פי שניים, בה יקרתו יגבעו, והשלישית יוותר בה. עד כאן. ותישאר ארץ ישראל שלמה. הארץ בארץ ישראל תישאר שלמה, אבל בלי הרשעים, רק עם היהודים אמיתיים. הרבה מהיהודים הלא אמיתיים נולדו, אמנם יהודים, ויש ברית מילה להוכיח את זה, אבל הנשמות שלהם לא יהודים. הם יצאו ממצרים, אבל הם ערב רב ולא יותר מזה. ועכשיו אני מאוד נסער, אני נגעל מצורת החיים של הרשעים שכביכול שולטים על העולם. ממש נגעל. אפשר ממש להקים ממה שהם עושים. אני רק יכול להגיד לכם שאין מה לעשות. כל אחד, כל יהודי, צריך להתכונן בשביל המבחן האחרון, והמבחן הזה זה מבחן ביטחון טוטלי בהשם יתברך. צריכים להאמין ב-100%, ב-200% בקדוש ברוך הוא בלבד. אז הנה המבחן האחרון, ביטחון בהשם, כי מה שיקרה מסביב בעתיד יהיה מאוד מפחיד, מאוד מפחיד, ואנחנו צריכים לא לפחד, עלינו להיכנס לבתים שלנו ולהוציא את התהילים או את הסידור, ופשוט רק לדבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך הלב ולא לפחד. כל מה שהשם עושה זה רק לטובה. ואנחנו הבנים שלו, הבנים והבנות שלו, והוא אוהב אותנו, והוא לא יעזוב אותנו בשום פנים ואופן. עכשיו יש כמה שאלות ותשובות עם בנימין האוטיסט. שאלה, האם בגלל הירידה הדרסטית המוסרית בעולם יהיה כזה חורבן בעולם? תשובה, זה פשוט עבר כל גבול. הם מתחילים כבר להשתלט על כל העולם, וכולם יושבים ומסתכלים עליהם, ובינתיים הם מעבירים חוק אחרי חוק בלי הקונגרס. האום זה הרשות של העולם לפי התוכניות שלהם, והם ממשיכים וממשיכים לעשות דברים כל כך עקומים ולחוצים על כולם לעשות את זה, כי זה הכי טוב, ככה אומרים, וזה ההפך להיות הטוב. שאלה, אפילו כאן בארץ ישראל? תשובה, בטח. שאלה, ואיך יגיעו היהודים מחוץ לארץ לאחר כל ההתרחשויות הענקיות האלו? תשובה, אני באמת לא יודע, אבל השם הכל יכול, והוא ידאג להביא את היהודים האמיתיים לארץ, אבל זה לא יכול להיות שיהודי יישב שם בחוץ לארץ ויגיד, טוב, יש לי עוד זמן, אני אעשה עוד קצת כסף ואז אני אבוא, או משהו דומה לזה, כי זה לא יעזור לו. שאלה, אבל הרבה אנשים חיים בשקט ולא מרגישים כלום. תשובה, גם אנשי דור המבול עד הסוף ועד הרגע האחרון הם היו בשלווה. רק כשהמים הגיעו לצוואר שלהם, הם התחילו לדאוג. זה מה שאני אומר לכם, זה יהיה אותו הדבר. כי התיבת נוח תהיה בארץ ישראל, וכשירגישו שהמים מגיעים עד הברכיים, אז הם התחילו לרוץ. שאלה, בנבואת בלעם, בחלק שמדובר על ביאת המשיח, מוזכר דרך כוכב מיעקב, ואנחנו יכולים כעת להבין את המשמעות הזה שהעולם יעבור דרך מסלולו של הכוכב. אחר כך כתוב, וקם שבט מישראל, זה מלשון שביט, כוכב שביט. הוא נכנס לתוך מערכת השמש שלנו, עושה סיבוב ועובר במסלולו לפני כדור הארץ, וכדור הארץ עובר דרך זנב המתוארים שלו.
בנבואות צפניה מוזכר שתהיה אפלה רבה בזמן הגאולה. כאמור, כדור הארץ יעבור אותו, יעבור לידי הכוכב פעמיים, פעם אחת מיד עם הזנב שלו, ופעם השנייה בהמשך אחרי הזנב שהוא השאיר מקודם. כי יש לו זנב מאוד ארוך, שמיליוני קילומטרים, שעשוי בצורת קשת. אז כעת מובן משמעות הכפילות של דרך כוכב וקם שבט. הכל מרומז בדיוק ונמרץ. ממשיך ואומר, למעשה בעולם כמעט לא מדברים על מה שהולך להיות עם הכוכב הזה פלנט איקס שעומד לעבור לידינו. תשובה, לא משנה מה הם אומרים או לא אומרים, הם מפחדים שיתחילו לחפש. הם לא רוצים את הפרסום והידיעות על זה. הרשאים סגרו את כל הדיבורים על הנושא הזה. שאלה, התהליך הזה נשמע טבעי, אבל אנחנו הרי מצפים שתהליך הגאולה יהיה משהו ניסי, כמו ביציאת מצרים, למשהו שהוא מעל ומעבר לכוחות הטבע. תשובה, כן, אבל עוד לא הגענו לנקודת הזמן הזו. ברגע שנגיע, נראה שזה יהיה משהו לא טבעי. עד כאן המסרים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.